בשנות ה-70 כבר היו הרבה מאוד תיאוריות בפסיכולוגיה. מה שהיה חסר זה בעצם כלים. ואז קבוצה של סטודנטים מאוד סקרניים בתחומים של בלשנות ובתחומים של פסיכולוגיה התחילו לחקור מטפלים מעולים בתחומם. הם בדקו איך הם עובדים, איך הם מייצרים הצלחות בקליניקה. גישת NLP למעשה גישה שמחברת בעבודה שלה בין המודע לבין הלא מודע. על פי גישת NLP, בלא מודע שלנו יש אין סוף כוחות ומשאבים. ואנחנו פשוט רוצים להתחבר אליהם כדי להיות במיטבנו. ולכן בשיטה הזאת יש גם שימוש בשפה, חקר של השפה, הקשבה לשפה, אבחון שפת גוף, אבחון תנועות עיניים, וגם טכניקות מאוד סדורות וברורות כדי לייצר התערבות שמאפשרת לבן אדם להרגיש טוב ולהיות במקום אחר וחדש מאיפה שהוא נמצא עכשיו. המסלול שלנו בנוי משני חלקים. בחלק הראשון אנחנו לומדים NLP Practitioner, בחלק השני אנחנו לומדים אימון NLP. אני אוהבת להתייחס לכלים של NLP כמו חרוזים של זהב, שאפשר להשחיל אותם על התהליך האימוני שהוא סוג של שרשרת. בתהליך האימוני אנחנו קודם כל בודקים עם הלקוח שלנו, עם המתאמן שלנו, מה המצב המצוי שהוא נמצא בו עכשיו, באיזה תחום בחיים שלו הוא רוצה לצמוח. ואז אנחנו בודקים איתו איפה הוא רוצה להיות, מה המצב הרצוי שהוא רוצה בחיים שלו. התלמידים שלנו כשהם מסיימים את המסלול מקבלים מאיתנו 3 תעודות של NLP Practitioner ו-NLP Coaching ותעודה של מאמן NLP. התעודות מוכרות על ידי מכללת תורנים, לשכת ה-NLP הישראלית והאיגודים הבינלאומיים IN ו-ICI. בין אם אתם פשוט אנשים סקרנים שרוצים ללמוד NLP ואימון NLP, ובין אם אתם אנשי מקצוע שרוצים להעשיר את ארגז הכלים שלכם, או שאתם פשוט רוצים לפתוח קליניקה, נשמח לראות אתכם בין התלמידים שלנו.